מה קורה גן? כאן גסננוב, המערך שלכם בסרטון הזה ואושיית היוטיוב. אני אמרתי לכם בסרטון הקודם שאם נגיע ל-1500 לייקים אני אעשה לכם סרטון על מסע בזמן. הגענו ל-2200 לייקים, כל הכבוד לנו. אני לא עושה את הסרטון הזה עם מצלמה, אני חושב שזה הרבה פחות מתאים לטון של הסרטון, אז למזלכם לא תצטרכו לראות את הפרצוף הבולגרי שלי. בואו נהיה רק בראש אחד על מה הסרטון הזה הולך לדבר. אני עומד לדבר איתכם על מסע בזמן לעתיד, לעבר, האם זה תיאורטית אפשרי, במה זה כרוך, וזהו בערך. מה, אתם מצפים לפרדוקסים? כן, כשחשבתי על הרעיון המקורי לסרטון הזה, חשבתי, אוקיי, אני עומד לדבר על נסיעה בזמן אחורה. זה מיליון ואחד פרדוקסים. זה אומר אפקט הפרפר, וזה אומר פרדוקס הסבא, ועוד מיליון דברים שאני בכלל לא מודע אליהם. וכן, אני מסכים שהנושאים האלה הם נושאים מאוד מאוד מעניינים, אבל הסיבה שאני לא אדבר עליהם כאן היא שאני מדבר על איך לנסוע בזמן קדימה ואחורה, לא מה יקרה ברגע שנצליח. אני בכיף אעשה סרטון נפרד רק על הנושאים האלה, אבל כרגע זה פשוט לא חלק מהנושא המרכזי. רק כמה דברים לשים על השולחן לפני שאנחנו מתקדמים בסרטון. אחד, הסרטון הזה הוא על נושא מאוד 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 תיאורטי. אני לא בא להציג כאן עובדות, אני בא להציג את מה שאנחנו יודעים כרגע על היקום, על החוקים שלו ואיך זה יסתדר לנו עם מסע בזמן. 2. אני נער בתול בן 18 שאוהב אסטרונומיה מאורנית, לא פיזיקאי. יש סיכוי וכנראה שאני אציג חלק מהדברים בצורה לא כל כך מדויקת, אבל אני לא חושב שזה דבר כל כך נורא. לשים בצד את זה שנסיעה בזמן תמיד הייתה וכנראה גם תמיד תהיה דבר תיאורטי, אני מאוד בספק שגם אם מישהו ימציא מכונת זמן, זה יהיה אחד מהצופים שלי. סבבה, שמנו את כל זה על השולחן, אפשר להתקדם לסרטון? מעולה. אז בואו נתחיל עם הדבר הכי פשוט, שהוא נסיעה בזמן לעתיד. אבל בואו שנייה נגדיר מה זה נסיעה בזמן לעתיד, כי אם חושבים על זה במונח הטכני, אנחנו עושים את זה ממש עכשיו. אין שנייה אחת שבה אף אחד מכם או שום דבר ביקום לא מתקדם בזמן. אז בואו שנייה נגדיר מה זה נסיעה בזמן לעתיד ואיך אנחנו רוצים לעשות את זה כדי שנייה לא תודף ואיך תיאורטית אפשר להשיג את זה. מה שאנחנו רוצים זאת מכונה שברגע שאתה נכנס אליה אתה מגיע לנקודה מסוימת בעתיד בזמן יותר קצר ממה שהיית צריך לחכות מחוץ למכונה. עכשיו שוב, אם מסתכלים על זה במונח הטכני, גם את זה יש לנו היום. יש לנו את זה, את האמת, כמעט 300 שנה. ואני מדבר כמובן על מכוניות. בואו שנייה נבהיר כמה חוקים. זמן וחלל אלה שני מונחים שכנראה שמעתם ביחד והם מאוד קשורים אחד לשני. להתקדם יותר מהר במרחב זה להתקדם יותר לאט בזמן. אז בואו נגיד שאתה נוסע למקום שנמצא במרחק 50 קילומטרים ממך במכונית שנוסעת על 100 קילומטרים לשעה. ובדיוק באותו הזמן שאתה יוצא מאותו המקום יוצא מישהו ברגל במהירות של 5 קילומטרים לשעה. עכשיו מן הסתם שאתה תגיע לאותו המקום מהר יותר ייקח לך בדיוק חצי שעה להגיע לשם. לשים בצד את הבדלי המהירות ואת מי יגיע לשם זאת לא הנקודה, אתה תגיע לאותו המיקום 1 חלקי מיליארד אחוז יותר צעיר מאותו הבן אדם. האפקט שאני הבאתי כרגע הוא מאוד מאוד קטן, אבל כרגע עם כמה שנסעתם בחיים שלכם אתם 200 חלקי מיליארדית האחוז צעירים יותר, שזה לא רע בכלל. אז אם בא לכם מכונת זמן מתפקדת, פשוט תצאו לחנייה שלכם. אבל לא נראה לי שאף אחד בא בשביל לשמוע על זה. כולכם באתם בשביל לשמוע על מכונה שאתה מקליט בתאריך בעתיד, והיא מביאה אותך לתאריך הזה בכמה שניות. עכשיו, אם יש לנו משהו כזה כרגע? לא, אפילו לא קרוב. האם זה תיאורטית אפשרי? מאוד. עוד חוק שכדאי שנשים על השולחן עכשיו הוא מגבלת מהירות האור. החוק הזה מאוד פשוט, הוא בסך הכל אומר ששום חפץ בעל מסה לא יכול להגיע למהירות האור. אתה יכול להגיע ל-50%, ל-99.99%, אבל אף פעם לא ל-100%. המגבלה הזאת מעצבנת אותי מאוד, אני אישית נורא נורא שונא אותה, אבל תזכרו אותה כי היא מאוד מאוד חשובה. התופעה שסיפרתי לכם עליה מקודם, התופעה שבה אם אתה מתקדם יותר מהר בחלל אתה מתקדם יותר לאט בזמן, נקראת התרחבות בזמן. להגיד את זה יותר בפשטות, כל עוד שאתה מתקדם יותר מהר, הזמן יותר מתרחב בשבילך. אני לא כל כך אוהב את המונח הזה בשיא הכנות, אני לא חושב שהוא מבוטא נכון. אני אתן לזה את השם עיכוב בזמן, כי כל עוד שאתה מתקדם יותר מהר בחלל, הזמן מתעכב יותר בשבילך. כן, אני חושב שאני אשאר עם זה כרגע. עכשיו, מהירות האור היא דבר מאוד מאוד חשוב שאתה מגיע לנסיעה בזמן. כל עוד שאתה מתקרב יותר למהירות האור, או במילים אחרות, כל עוד שאתה נוסע יותר מהר, עיכוב הזמן נהיה יותר ויותר משמעותי בשבילך. עכשיו, ברוב האחוזים של מהירות האור, ההשפעה של עיכוב הזמן עדיין כמעט אפסית, אבל אז אתה מגביר את המהירות, ומגביר אותה עוד קצת, ועוד קצת, ואחרי בערך 75% ממהירות האור, ההשפעות של עיכוב הזמן נהיות ממש מורגשות. עוד משהו מוזר שקורה שאתה מתקרב למהירות האור, הוא שלא רק הזמן מתעכב בשבילך, גם המרחק קטן בשבילך. אני אתן לכם דוגמה מעולה שלמדתי בזמן שחקרתי לסרטון הזה. בואו נגיד שאתם רוצים לנסוע מכדור הארץ לכוכב במרחק של 10 שנות אור מכאן, ואתם יוצאים מכדור הארץ על חללית שיכולה לנסוע בקצב אחיד של 90% ממהירות האור.
עכשיו, ההנחה הכללית וההגיונית היא שיקח לכם בערך 11 שנים להגיע. ובשביל האנשים שנשארו על כדור הארץ, זה באמת מה שיקרה. 11 שנים הלוך ו-11 שנים חזור, זה יוצא 22 שנה בכללי. אבל בשבילך שנמצא על החללית, לא רק הזמן מתעכב, גם המרחק קטן. טיול לכל צד ייקח לך לא 11 שנים, אלא 4 שנים. אז טיול הלוך וחזור ייקח לך רק 8 שנים, ולכל האנשים על כדור הארץ יעברו 22 שנים. והנה מכונת הזמן שלך, בזמן שאתה עברת רק 8 שנים, כל שאר היקום עבר 14 שנים. והנה החלק שממש גורם לזה להיות מסע בזמן. כשתחזור מהטיול שלך, אתה תהיה מבוגר בכמעט 9 שנים, אבל לכל האנשים בכדור הארץ עברו 22 שנים. אם עזבת כשהיית בן 30, והילד שלך היה בן 10, כשתחזור מהטיול אתה תהיה בן 39 והוא יהיה בן 33. ואם תצא לעוד טיול, כשתחזור, הבן שלך כבר יהיה יותר מבוגר ממך. שזה די פסיכי, אבל זה עדיין בקנה מידה של שנים, ואנחנו רוצים משהו בקנה מידה של שניות. כאן אנחנו שוב מגיעים למגבלת מהירות האור, בגלל שזה אף פעם לא יהיה בקנה מידה של שניות, אלא אם כן נעבור את המגבלה הזאת. מה שכן אפשר לעשות זה לצמצם את זה מטווח של שנים לטווח של שעות. זה בר השגה לגמרי. וזה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים קופסה שאתה נכנס אליה ל-5 שניות ויוצא 20 שנה אל תוך העתיד. וזה לצערי לא אפשרי, ואף פעם לא יהיה אפשרי, בגלל שאף פעם לא נשבור את מחסום מהירות האור. אני כן יכול להציע לכם להיכנס לקופסה ל-3 שעות ולצאת 20 שנה אל תוך העתיד, שזה כבר שיפור מאוד מאוד משמעותי, וזה בר השגה. זוכרים מקודם שאמרתי שכל עוד שאתה מתקרב יותר למהירות האור, עיכוב הזמן יותר גדול בשבילך? וכשאתה עולה מ-75% ממהירות האור, ההשפעות נהיות מאוד מורגשות. אז הבאתי לכם את הדוגמה עם החללית, ובדוגמה הזאת החללית שלכם טסה ב-90% ממהירות האור. אבל, אם נעלה מעל 90%, ההשפעות של עיכוב הזמן יהיו אפילו יותר דרמטיות. אם נעלה לנגיד 99.9% ממהירות האור, שזה רק 9.9% יותר מ-90%, כמה מורגש יהיה השינוי בעיכוב הזמן? בואו נגיד את זה ככה, אם ב-90% ממהירות האור 4 שנים שווה 11 שנים לכל מי שבחוץ, ב-99.9% ממהירות האור 3 שעות יהיו 23 שנים. זה כבר הרבה יותר בטווח האידיאל שיש בסרטים. ההצעה שלי למכונת זמן כזאת שיכולה תיאורטית לעבוד ביקום שלנו, אם איכשהו נצליח להגיע למהירות הפסיכית של 99.9% ממהירות האור, אפשר פשוט לשגר חללית קטנה לחלל שתסתובב סביב כדור הארץ במהירות הזאת. תיכנס אליה לשלוש שעות, עברת 20 שנה על כדור הארץ. אז לסיכום, האם מסע בזמן קדימה אפשרי? בקנה מידה מסוים ובאופן מאוד תיאורטי, כן? אבל מה אם אתם לא רוצים לנסוע קדימה בזמן? מה אם אתם רוצים לפגוש ויקינגים? וכאן אנחנו מגיעים לנסיעה אחורה בזמן, נושא שאני ניסיתי להימנע ממנו רוב הסרטון כי הוא נושא מאוד מאוד מסובך. קודם כל, כרגע, האדפטציה של הנוקמים לנסיעה בזמן, לדעתי לפחות, היא בולשיט. הם בעצם חושבים שיש שורש זמן ראשי שאי אפשר לשנות, ואם אתה משנה את ההיסטוריה, זה בעצם פותח עוד ענף בשורש הזה. שלדעתי זה בולשיט, אבל אני חושב כבר המון זמן שענפים בזמן זה בולשיט, כי אני חושב שיש רק ציר זמן אחד, וברגע שתשכתב מחדש את ההיסטוריה, אתה תשפיע על כל ציר הזמן. אבל לא נדבר על זה כאן, זה כבר נושא לסרטון אחר. נדבר רק על האם זה אפשרי לנסוע אחורה בזמן. תשובה קצרה על השאלה הזאת, לא. תשובה יותר ארוכה, לא. נראה לי. אני לא עומד להכליל כאן חורי תולעת. הסיבה שלו היא א', אנחנו אפילו לא יודעים אם חורי תולעת קיימים כרגע, וב', אפילו אם חורי תולעת כן קיימים, הם אלמנט של הטבע, ואני רוצה לבדוק אם אנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו. לשים בצד שגם אם הם כן קיימים, זה מאוד לא סביר שהם יחזירו אותך גם אחורה בזמן. אני אישית חושב שאפשר להוות את הזמן, אפשר להקם אותו, אפשר לעכב אותו יחסית אליך, אבל אף פעם לא לגרום לו לחזור אחורה. אפילו כשאתה נוסע לעתיד ומעוות את הזמן לגמרי, הזמן עדיין מתקדם בשבילך לכיוון אחד. בשבילי זאת הסיבה הראשונה. הרבה אנשים אוהבים להסתכל על הזמן בתור קו אחד ארוך, אבל אני באמת חושב שזה יותר נקודה שמתקדמת קדימה. מה שאני מנסה להגיד זה שהנקודה הזו לא משאירה אחרי השובל, אין דרך לחזור אחורה. אבל בואו נגיד שאיכשהו מצאנו שזה כן קו אחד ישר ארוך ויש דרך להחזיר אותו אחורה. גם במקרה הזה, זה אף פעם לא יהיה אפשרי להחזיר את הזמן אחורה, מהסיבה הפשוטה שפשוט אין לנו מספיק אנרגיה. גם בשיטה שהראיתי מקודם, כדי לנסוע קדימה בזמן, כל האנרגיה שאתה מפעיל פועלת עליך. וכשאתה חוזר אחורה בזמן, אתה בטח לא רוצה שרק אתה תחזור אחורה בזמן. אתה רוצה שכל היקום יחזור אחורה בזמן. או במילים אחרות, אנחנו צריכים להפעיל כוח על כל היקום כדי להחזיר אותו אחורה בזמן. גם אם תהיה לנו כמות פסיכית של אנרגיה, גם אם יהיה לנו פי טריליארד יותר מכל האנרגיה שאי פעם הייתה לנו על כדור הארץ, זה לא יהיה קרוב למספיק. לא יהיה קרוב למספיק, לא מתחיל אפילו לתאר כמה לא מספיק זה. עזבו לא מספיק, זה פשוט לא אפשרי. היקום אין סופי, וגם בעולם ההיפותטי הזה שאני מדבר עליו, שמצאנו בו דרך להחזיר את הזמן אחורה,
נצטרך אינסוף אנרגיה, וזה משהו שלא קיים. אז כמו שאמרתי מקודם, התשובה הפשוטה היא פשוט לא. וזה הכל היום. אני מאוד נהנתי לעשות את הפרק הזה, ואני לא מאמין שמלאתי כמעט 10 דקות שלי מזיין את השכל על החלל. אם אתם רוצים עוד פרק על פרדוקסים וכאלה, אני נורא אשמח, תגידו לי מה אתם חושבים בתגובות. אני הייתי גאס לנוב, תודה שצפיתם, תעשו לייק סאב או כל דבר אחר, ויאללה ביי.